Without ending the occupation, we are going to continue to see this kind of violence coming between Israelis and Palestinians, and we will not see a better future for any children in this region. ואני פונה לראש הממשלה, לא הייתי במקומך, הייתי מורה לשב"כ, למשטרה, למערכת אכיפת החוק, לטפל בטרור היהודי כמו בטרור האסלאמיסטי. כמה זה קל, כמה זה פשוט, אנחנו לא קונים את זה. עלי יחתרם. עלי נשרף. עלי יחתרם. לגב רעת הוא ביום עיניה. היא ראתה אותו איך הוא נשרף. وأخذت تتوسل احضروا لي ابني علي تتخيل لتخنين لطلوبين لأبيرا يتبين شلا صاروخ من سنين في هذه اللحظة لم يستطع أحد منا أن يدخل إلى داخل المنزل لهول النيران أفي أحد لا يقول لي كنس لتوخ البيت مشوم شابيت هيا الصريفة هيتا مهود جدولة يزيتوا يقلفوا يزيتوا إيش ورق لأخر مكان أنو دورشين جيوت ملوين رخاب אנשי מילואים שיתקרבו ויסרקו בית אחר בית, יבדקו את חומרי הסתה, את כלי הנשק הבלתי חוקיים. אנו דורשים שהשב"כ ימקד עבודתו בלחידת הרוצחים ושיענשו כטרוריסטים. הם ובני משפחותיהם וכי בתיהם יהרסו ובתי הוריהם יהרסו. הם יגנו ויביעו צער קולקטיבי, אך לעולם לא חרטה. מי למושך?